למועד הקדוש פורים. נראה לזכור ולהזכיר דברים נחוצים למועד הקדוש הזה. בחסד האל ובאהבתו לעמו ישראל נתן לנו את יום פורים, רב גוברי ונפיש חילי דהיומה. הרי עמד עלינו צר וצורר המן הרשע עמה שמו וזכרו, ואומרים העולם מה הצער היותר גדול של המן שנתן ליהודים חג הכי שמח. כך אומרים, שמעתי. כל פנים, אז הייתה הגזרה, לא יום פשוט ולא זמן פשוט. זה היה הסיפור של מגילת אסתר, היה בשנת ג' אלפים תף ה', אז היה הסיום שתלו את המן הרשע. הרי המגילה היא בכמה שלבים, ביום שמינו את אחשוורוש, אחר כך בשנת שלו למולכו עשה משתה, אחר כך בשנת שבע הגיע אסתר, ואחר כך בשנה 12 למלכותו, אז תלו את המן. תזיין בניסן, זה יום גדול מאוד, זה יום הקרבת העומר ויורצייט של המן הרשע, הוא השם תנחנו בגן החיות. על כל פנים, אז ככה לימדו אותי. אז לדעת את זה, זה היה הסיפור הזה לפני 2375 שנה. והיה מצב בחירה, סכנה עצומה, כמו שנראה בהמשך. וצריכים תמיד לדעת אם מתגלגל דבר כזה, מה הסיבה? סתם פתאום נהיה דבר כזה? אין דבר כזה. לעולם יש סיבה שמקדימה ומביאה חלילה את הצער, את הסכנה. ובאמת רבותינו עמדו על זה. במסכת מגילה דף י' עמוד א' מבואר שם, השאלה שלנו, רבי אלעזר פתח לה פתחה להי פרשתה מהכה. פירוש, אומר רש"י, כשהיה רוצה לדרוש, הרי רבותינו היו דורשים במועדים, בשבתות, כשהיה רוצה לדרוש בענייני פורים, רבי אלעזר, המורה הגדול, רבי אלעזר בן פדת, תלמידו הגדול של רבי יוחנן, הגמרא מפליגה במעלתו הרבה, מרא דארעא דישראל, סוד השם לרעיו זה רבי אלעזר, כך אומרת הגמרא במסכת נידה, ידוע. אז כשהרב עליו השלום היה בא ורוצה לדרוש בענייני חג פורים ומצוות החג, היה מתחיל בפסוק הזה. ככה מפרש רש"י, פתח לפתחה להי פרשתה מהכה, כשהיה רוצה לדרוש בעניין פורים, היה מתחיל לדרוש במקרא הזה. איזה מקרא, איזה פסוק? נביא פסוק בקהלת. בעצלתיים ימח המקרא ובשפלות ידיים ידלוף הבית. פירוש, כשאדם בונה בית ועושה תקרה לגגו, אם הוא עושה את זה בשפלות ידיים, עושה את זה בעצלות, לא עושה כמו שצריך, אז הרבה פעמים הוא יכול להשאיר סדקים ובקעים וחורים בגג, ואז אם יבוא גשם, כל הגשם הזה חודר ונכנס לתוך הבית שלו. מדוע? מדוע? כי בנית את התקרה שלא כהוגן, לא התאמצת לעשות אותה על הצד היותר טוב, לסתום את כל הבקעים, לראות שלא יהיה סדקים. בשפלות ידיים, בעצלות הוא עשה את זה, איך שיהיה יהיה. אז התוצאה, נכנסים המים לבית, דולף הכל לתוך הבית. זה פשוטו של מקרא. אבל מה רצה שלמה ללמד אותנו בפסוק הזה? בשביל עצלות שהיה להם לישראל שלא עסקו בתורה, פה מתחיל הכל. היה רפיון מתורה, לא עסקו בתורה כדבעי. אז נעשה מה שאי אפשר להוציא מן הפה, בלשון סגי נהור, נעשה שונאו של הקדוש ברוך הוא, כביכול הבורא יתברך בעצמו, נעשה שונאו של הקדוש ברוך הוא מח, ואין מח, אומר הגמרא, אלא אני. פירוש שאין לו כוח, אין לו יכולת, אין לו כלום. אני, שנאמר, ואימך הוא מערכך. ואין מקרא אלא הקדוש ברוך הוא, שנאמר המקרא במים עליותיו. אז מה כתוב פה? היום ונורא. ברגע שיש רפיון ידיים מצידנו, שפלות ידיים, מיד צץ ובא עמלק. זה כלל גדול בתורה. ויחנו ברפידים, ויבוא עמלק. אומרת הגמרא בבכורות, רפו ידיהם מלעסוק בתורה, כבר בא השטן המשחית.
בא עמלק הרשע. אותו דבר היה גם בזמן ההוא. רואים את זה, בגמרא אומרת, לט לידע לשנבישה כמו המן. ידע לקטרג הכי הכי השטן הזה. אמר לו להשבורש, בוא נחלה אותה מן העולם. רגע, רגע, מה אתה מציע לי דבר כזה? אני מפחד. הנה צבר אלה שהוא לפנינו. רצו להתחיל עם ישראל, חלילה להרוג אותם. תראה מה שיצא להם. תראה את פרעו, תראה את נבוכדנצר. אז מה אתה אומר לי, מציע לי הצעה, בוא נחלה את ישראל? כך הוא עונה להשבורש להמן. תסתכל בהיסטוריה, תראה. כל מי שעמד על ישראל, איזה סוף שחור היה לו. אז מה אתה מציע לי? הוא אומר, אל תדאג, אל תדאג. ישנו עם אחד, דרשו רבותינו, ישנו מלשון שינה, ישנו. ישנו מן התורה, ישנו מן המצוות. זה לא ישראל, לא נמצא במצב העליון שלהם. בתרדמה, ישנו. או, ישנו, אם כן כבר אין להם הגנה, אין להם הצלה, אנחנו ננצח. זה היה הכתרוג של המן. ישנו, הוא אומר, תבדוק ותראה. תחילת מפלה, תרדמה. גם במלחמה ככה, אם נרדמים, אז מפסידים בשדה הקרב. אבל אם באים מוכנים, זה אחרת. אומר, הם ישנו, אין לך מה לדאוג, ואני גם אתן לך 10,000 כיכר כסף, אפייס אותך, אלפים מרבבות מיליארדים, מיליארדים. על כל פנים, אז זה היה הנקודה שרבותינו מציינים על מה קרה הסיפור הזה. אומר רש"י, נעשה השונאו של הקדוש ברוך הוא מח, כביכול לבורא יתברך, כמי שאינו יכול להושיע. לא יכול לעזור, כמו מח, אני, תבוא לעני, בוא תעזור לי, תלווה לי, תתן לי, מה אתה רוצה? מנה לי פרוטה, אני יכול לעזור לך? לא יכול להושיע אותך. אם אנחנו מצידנו יש את הרפיון, יש את השפלות ידיים, כמו שאומר הפסוק, אז ממילא דולף הבית, וממילא נעימך המקרה, ואז יצרות צרורות. זה היה הנקודה שאז ניצל את זה המן הרשע לבוא כנגד ישראל. ואתה רואה שמה היה התיקון לדבר הזה? מה התיקון? שמרדכי עשה וכנס את היהודים, והחזיר אותם לתורה, אמרה הגמרא, הדר קיבלוה בימי אחשוורוש. מתן תורה ראשון היה בחג השבועות, בזמן שמשה רבנו יצאנו ממצרים בשנת בית אלפים תף ממחת, ואז היה בדרך כפייה, כפה עליהם הר כגיגית, אם תקבלו אותו ואם לא וכו'. אבל פה הדר קיבלוה בשמחה, בססון, בזמן מרדכי יהודי, כולם חזרו לתורה, ולא בדרך כפייה, אלא בדרך רצון ואהבה, כי זה התיקון לשפלות ידיים, זה התיקון לבטלה שהיה, ישנו מן המצוות, הכתרוג של המן. כאן כתוב סוד הדבר. לדעת, רבותינו גילו לנו, איך באה כזו גזרה נוראה? אכזריות עצומה, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מן ערב וזקן, טף ונשים ביום אחד. איפה נשמע כדבר הזה? כל בית ישראל, כל מלכות אחשוורוש, 127 מדינות, כולם ביום אחד, השם ישמור. גזרה אכזרית שלא הייתה כדוגמתה. אנשים, נשים וטף, לא להשאיר חלילה משהו, זכר לישראל, חס שלו. למה? למה הכל מתחיל מעסק התורה? אם אנחנו יודעים את הנשק הזה ואוחזים בו, דידה נצח. ברגע שמרדכי יחזיר אותם בחזרה לעסק התורה, הדר קיבלו מאחשוורוש, הנה, בטל המן. המן בעצמו מודה. כשאמר לו המלך אחשוורוש, לך, מה שאמרת תקיים, תיקח את הסוס ותיקח את המלבוש שלי ותלך תרכיב את מרדכי על הסוס, תלביש אותו מלבוש מלכות, תקרא לפניו, כך יעשה לאיש וכו' וכו'. הלך, חיפש אותו, כמו שכתוב בגמרא, כל הסיפור ידוע, מצא אותו בבית המדרש. זה היה יום חשוב, תזיין אמרנו, תזיין בניסן, ומרדכי אסף את התלמידים, והיה מלמד אותם מענייני דיומה. מה ענייני דיומה? קורבן העומר. כשהמקדש קיים, בעזרת השם יבנה במהרה בימינו אמן, מקריבים בתזיין בניסן, קורבן העומר, והוא מתיר את החדש לאכול מהצבועה החדשה. נכנס וכל הסיפור ידוע, ראה אותו ומרדכי התעטף בתליתו ומיד התחיל להתפלל מה הוא רוצה הצורר הזה, אמר להם זילו מקמי, תלכו מפה תצאו כי יחד לא תחבר בגחלתי שלא יהיה חד ושלום ימיד גם אתכם. ובינתיים מרדכי מעריך בתפילה, עשה תפילה גדולה עם כוונות הרשש, אז תפילה ארוכה, והמן עומד מחכה שיגמור, צריך לקחת אותו, להרכיב אותו על הסוס, להוליך אותו ברחובה של עיר. שאל אותה, מה אתם עושים פה? נתאספתם פה בשביל מה? ארגנתם מחתרת כנגדי? לא, לא, אנחנו לא מתעסקים בדברים האלה. אז מה כן? אנחנו למדנו ענייני קורבן העומר, ישבנו, למדנו תורה,
מה אמר להם אותו רשע? אתה קומץ קמח דידחו ודחה 10,000 כיכר כסף דידי. הנה הודעת בעל דין, המן הרשע בכבודו ועצמו אומר, ניצחתם אותי. במה ניצחנו אותך? לא עשינו שום דבר, לא מלחמה ולא כלום. ניצחתם אותי, אתם עסקתם בתורה, אתה בא, העסק הזה שאתם מתעסקים עכשיו בעומר, קומסים את העומר וכו', כמה יש בקומץ, כמה קמח, כלום. וזה דחה והפיל את כל מה שאני עשיתי, את כל התוכניות שלי, 10,000 כיכר כסף. הנה לנו הודעת בעל דין בכבודו בעצמו, בעל דין מודה, אתם ניצחתם בזכות התורה. אז אנחנו צריכים לדעת את זה. זה הנשק שלנו, וזה רבותינו גילו לנו. יש אנשים מחפשים סיבות למה זה קרה ולמה זה קרה ואיך זה ומה זה. רבותינו חכמי התורה צפו וראו את השורש הרוחני שתמיד מפעיל את הסיבה הגשמית. התבטלו מן התורה, ישנו, אז הנה בא המן. חזרו לתורה, הדר קיבלו במאה השברוש, בטל המן מן העולם. כך הסתכלות של רבותינו, וצריכים לדעת את זה, על החשיבות של יום פורים. כמו שאמרנו, הדר קיבלו במאה השברוש, זה יום גדול. ורבותינו מאוד הפליגו במעלת היום הזה. אקריא לכם כמה שורות מדבריו הקדושים של בעל קדושת לוי. זכותו הגן עלינו, רב לוי יצחק ברדיצ'וב זצ"ל, אומר, התלהב לב האדם בקוראו המגילה, בשעה שאנחנו קוראים את המגילה, מחר בעזרת השם פה בערי המקופים, יכוון בקוראו ובשומע המגילה, כשהוא קורא או שומע את המגילה, מה צריך לקבל? מעתה מקבל עול תורה ומצוות של הבורא יתברך. עול תורה, מפרש הרמב״ם, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים לו עול מלכות ועול דרך ארץ. אומר הרמב״ם, עול תורה, התמדת הלימוד. מה זה נקרא עול תורה? שאדם מקבל על עצמו, אם יש לו זמן פנוי, שלא לא עוסק בדברים אחרים, אדם עוסק מלאכתו, אז זה לא קשה לנו. אבל יש שעות הרבה לאדם פנויות. עול תורה, תקבל עליך עול תורה, מעבירים לו עול מלכות ועול דרך ארץ. ואמרנו בשם רבנו חפץ חיים, מה פירוש מעבירים מעליו עול מלכות ועול דרך ארץ? אפילו כבר העול מונח עליו. מונח על הכתפיים שלו העול. וואי איזה בעיה, וואי איזה צרה. העול כבר מונח. קיבלת עול תורה, יש הבטחה של התנא האלוקי. מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. לוקחים את זה מהכתפיים שלו, אבל זה כבר מונח אפילו אחי. כמו שרואים אצל המן. אז אדם ששומע את המגילה, מקבלים את העניין הזה, מעתה מקבל עול תורה ומצוות. כמאמר רבותינו, כך אמרו רבותינו, קיימו מה שקיבלו מכבר. מה שקיבלנו בדורות שלפנים, מתן תורה וכו', וקיים היהודים, קיימו מה שקיבלו באמת להיות שקודים בתורה, לקבל עול תורה. ויכין את ליבו, ופה יש נחמה גדולה, כמו שאומר הזוהר הקדוש, נראה את זה בהמשך, הוא מביא את זה בעצמו, על מעלת היום, יקבל כל אחד מאיתנו על עצמו, מה? יכין את עצמו שמה שחלף ועבר אין, ומעתה מקבל עליו עול תורה ומצוות. מה שהיה היה, עכשיו אני מתחיל מחדש, פותח דף חדש, ולכן אמרו בספר הזוהר הקדוש, כך מובא בתיקוני זוהר, יום הכיפורים, למה נקרא יום כיפורים? יום כמו פורים, ככה דורש הזוהר, פלא פלאות, יום הכיפורים, יום הגדול הזה, שהקדוש ברוך הוא בא אלינו ברחמיו, מנקה אותנו מכל עוון ואשמה, מצחצח כל אחד, ממרק את כל החטאים, אומר הזוהר הקדוש, היום הזה, היום הזה, יום כיפורים, הוא כפורים. תולים את הקטן בגדול, את יום כיפורים, תולים אותו בפורים. דרשו רבותינו, יום כיפורים, שהוא כמו פורים, דהיינו, כמו הארת יום הכיפורים, מטהר, היום הזה, מעביר שמותינו בכל שנה ושנה, ומכאן ולהבא, חושבנה טבעה, פותחים דף חדש, וכך אמרו בזוהר, ולקחתם לכם ביום ראשון, ראשון יום כיפור, ראשונה, ראשון לחשבון עוונות, ועיקר אור יום הכיפורים, לקנות לב חדש, שאדם קונה לעצמו לב חדש, לעבוד אותו, כמו שתקנו רבותינו בתפילה, למען נחדל מעושק ידינו, ונשוב לעשות חוקי רצונו. זה יום כיפור, יום הכיפורים. כך בפורים, מה שחלף ועבר, אין. פותחים מעכשיו דף חדש, מה שהיה היה, מקבלים לעשות בתשובה שלמה, ומעתה מקבלים עלינו עול תורה ומצוות, תתברך. כל מה שבורא עולם מצווה אותנו, אנחנו עושים. ולכן יתלהב האדם בקריאת המגילה, ובשומעו, כששומע את מקרא המגילה,
יכין עצמו לקבל עליו מאותו יום עול תורה ומצוות, ויתחדש כנשר נעוריו. הנה, פותחים עכשיו אנחנו מה שהיה היה, פותחים דף חדש. וישמח בדבר, וישמח בעול קבלת התורה, ויכוון, שעה שקוראים את המגילה, יחשוב, יכוון, שיזדקחו כל העולמות, וכך גם כן הוא עצמו מזדקח, כך אומר הרב, על ידי קריאת המגילה. וישמח מאוד שיזדקחו כל העולמות, ישמח השם ממעשיו, ויכוון שבכל דיבור ודיבור שיוצא בקריאת המגילה, שומע עוד פסוק ועוד פסוק בקריאת המגילה, נברא אור, וכל דיבור שיוצא נברא מלאך אחד, כל מילה ומילה במגילה, פועלת אור גדול, נברא מלאך, ומה מאוד יתלהב האדם, כשאדם חושב את הדברים האלה, מכניס לליבו, כשיעלה במחשבתו שמכל דיבור ודיבור שמח הבורא, כזה שבוכו שמח, הנה עוד מצווה ועוד לימוד תורה ועוד קראת המגילה ועוד, ונברא מלאך מאוד, ומה מאוד יתלהב האדם. כל דיבור בורא מלאך עצום, כי כך הוא בכל דברי קדושה, כל דבר שבקדושה, אדם לומד פסוק כזה, אדם לומד משנה כזו, כל מילה בורא מלאך עצום, אור גדול. והשם יתברך שמח בקריאת המגילה של בני ישראל, ומזדקחים כל העולמות וכל הנשמות. שמע טוב, כל אחד ואחד מאיתנו, ברוך הוא נתן לו נשמה טהורה, ואפילו מחלילה קרה מה שקרה, עכשיו במקרא המגילה הזה שאדם קורא, מזדקחים כל העולמות וכל הנשמות, כל אחד מאיתנו זה כמו מחילת חטא, מנקים אותו, מצחצחים אותו, ממרקים אותו מכל זוהמה, ומכל דיבור ודיבור שקוראים במגילה, נהיה נחת רוח לבורא יתברך, ומקוים הפסוק, ישמח השם במעשה, והנה הוא שמח, קוראים מגילה, לכן יום פורים, יום גדול, בבן חכם, ישמח אב, מי זה הבן? זה אנחנו, ומי זה האב? בורא עולם, משמח אותו, איך? על ידי זה, והאל ברוך הוא ייתן בליבנו לעובדו בלבב שלם, לשמור מצוותיו, וישמח ויעלוז האל ברוך הוא בנו, כמו שאמר הפסוק, ישמח השם מעשיו, ישמח האל איתנו בשמחתו, וזה מה שאמר במגילת אסתר, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, אמן סלע. כך אומר הרב, מעריך מאוד מאוד שם, אבל זה הדברים האלה נוראים ונפלאים, מה זה כוח המגילה לזכך ולתאר, כמו שהוא אומר, את כל העולמות, כי יש גילוי נורא, הרבה נוערי גילה שיש גילוי נורא ביום פורים, גילוי שאף פעם לא היה, אור גדול ועצום נשפע, ופועל גם אצלנו לטהר ולזכך את האדם, כמו שהוא אומר, ונעשה אדם טהור. זה כוח של פורים, של הדר, קיבלו בימי אחשוורוש, והדרשנים אומרים, מה זה הדר? הדר, בארמית, פירושו חזרנו וקיבלנו, אבל הם אומרים עוד פירוש. הדר, כל ההדר, הנוי, התוהר, הקדושה, מתי זה? הדר קיבלו, מתי את כל ההדר הזה? בימי אחשוורוש, שהיה כמו מתן תורה מחודש. לכן צריך להשגיח ולהיזהר ביום הזה, שלא יתבזבז לריק, שלא חלילה אדם יעשה כל מיני דברים בטלים ושטויות והבלים. צריך, אני לא אומר, אמרה אמרה, שצריך לשתות וצריך לשמוח ולהודות לבורא, אבל שלא יהיה כמו אותו אחד, שהיה אומר, אני מתחיל רק בכוסית, ובסוף מסיים בחבית. יש כאחד כזה. מתחיל בכוסית, אין רק כוסית, אחר כך מסיים בחבית, אתה מבין, חבית גדולה, כמו של אחשוורוש. ואז מאבד את כל השכל שלו ביום הגדול והקדוש הזה, ומשתולל ועושים, אני לא רוצה להאריך בזה, לדעת את הדברים האלה היטב היטב. היום הזה זה מקודש לשמיים, הרב חידה עליו השלום, הכרנו פעם מדבריו הקדושים, גם כן אומר דברים נחרצים ביותר. רב חידה, שבת היורצייט שלו, זכותו יגן עלינו והכל ישראל אחינו, אומר, יש לנו כלל, כך מביאים הקדמונים, הרבנו הארי, כל חג, כשחוזר אותו יום של החג, מתחדשת הארה וקדושה של אותו החג. אם בתתוו, בניסן, היה חג פסח, אז כל פעם, כל שנה שמגיע תו בניסן, מתחדש הארה של פסח. כמו שהשם, יצאנו מהתומעה וכו' וכו', כל שנה ושנה שתארת החג. אומר אותו דבר במצוות שהם דרבנן, חנוכה ופורים. זה לא רק במצוות דאורייתא כמו סוכות או כמו פסח, גם בחגים דרבנן. שתקנו רבותינו, כל פעם שבא חג פורים, מתחדשת הארה, מה שהיה בזמן מרדכי ואסתר, אותה הארה גדולה, מרדכי יוצא וכו' וכו', אז מעלה גדולה. ואז אומר הרב, אם כן, אחרי שאנחנו רואים
את גודל המעלה של ההתעוררות, אותו נס נפלא. מי חלם שכך יהיה? מי חלם שהיה כזה, יתהפך העסק, שאת מרדכי יעשו אותו למשנה למלך ויחיזו עליו ברחוב, כך יעשה המלך וכו'. ואת המן הרשע הצורר שהטבעת הייתה בידו, פירוש הדבר שהכוח בידו. אפילו אחשוורוש לא יכל לעשות נגד הטבעת. כל דבר שנכתב ונחתם בטבעת המלך אין להשיב. אפילו המלך לא יכול להשיב. אז כל העוצמה הייתה בידו, ובסוף אותו תלו על עץ גבוה, איזה ערה גדולה, איזה נס נפלא היה. אומר הרב, אם כן, הרי שאנחנו יודעים את היסוד הזה, אז במקום גילה, שם תהיה רעדה. נכון, מצווה לשמוח ולשמח את האביונים, ודאי, אבל במקום גילה, שם תהיה רעדה, ויעשה מצוות היום באימה רבה ושמחת עולם. לא בשטויות ולא בהבלים ולא בתעתועים. שמחה של מצווה, ולא יהיה עדת השם כמו עמים. עמים יש להם גם כן זמנים של שמחה, מתפרקים ועושים את כל התאוות שבעולם. חס ושלום שלא יהיה שמץ מזה אצלנו. העמים שותים במזרקי יין, שחוק וקלות ראש מאוד, מבלי יראת השם. חס ושלום שלא יהיה ככה יום פורים. שלא יהיה יום שיותרו בו איסורים, מצוות פריקה, לפרוק עול תורה ומצוות. חלילה. וגם צועק פה על התחפושות שעושים, שיש מתחפשים בסמלת אישה וכו', וכל זה, אוי לנו, איך זרע ישראל, בני אברהם, יצחק ויעקב, נשמת שדי בקרבם, כל אחד מאיתנו יש לו נשמה טהורה, הצובה מתחת כיסא הכבוד, בנפשך הם הביא דעות שזה יותר קדוש אפילו מהמלאכים, יעשו שטיות, יעשו אבלים, איך זה ילכו בחוקות הגויים, ונותנים כוח ליצר הרע, לפרוק עול תורה ומצוות ביום הקדוש הזה, איך ייתכן, היאומן כי יסופר, מצווה ביום הזה לעבור על דת משה וישראל חלילה, איך נישא פנים, איך בושה, בושה, לשלם רעה תחת טובה ביום אשר כמעט עבדנו, מה, עוד מעט, מה, חזי שלום, לא רוצה לצים לנפה מה היה קורה לישראל, ופסע בינינו וכולי, אפילו הרב חידה לא אומר מה היה, הנה השם ברחמה וצילנו, ועד רבה, נהפוכו, היה היום ההוא יום תביחה לשונאי ישראל, מי חשב שיהיה ככה, יקומו ויחגו, כתוב בתרגום את כל אלה שהרגו הם היו עמלקים. ישראל לא הרגו אומה אחרת. דווקא כל אחד שעמלקי הרגו בשושן הבירה בכל מדינות המלך. מישהו עמלקי חיסלו אותו. והיה יום תיווח לשונאי ישראל. קיבלנו חסדים להפליא. וכאן אומר רב חידה משפט נורא. קראנו את פעם בשיעור. ובעיניי הדבר פשוט. זה דבר מושכל ברור ופשוט. אם כל ישראל אנחנו. היום הזה ביום פורים. אשר זרע עמלק לטבח יובל, ראינו, כמו שאמרנו, שהשמידו וחיסלו אז את עמלק, ונפל המן הרע הזה, והמן נופל, נופל ונופל ונופל, מאז הוא נופל, ראש מבית רשע, שהוא היה ראש הפורענות, אם היינו אנחנו, כלל ישראל, נוהגים בסדר קדושה, כמו שצריך, והשמחה הייתה שמחה אמיתית מקודשת לשמיים, לא שמחה של הוללות והתפרקות חלילה. וביתר היום היינו עוסקים בתורה, כל אחד לפי שיעורו, כל אחד לפי כוחותיו עם המציאות שלו, בשכר זה היינו נגאלים גאולת עולם. שומע? כמה גדול היום הזה? אם נדע לנצל אותו כדת וכדין, שהיום הזה יהיה מקודש לשמיים, אז אומר הרב, אנחנו נגאל גאולת עולם. וימחה זכר עמלק מן העולם, כי ביום הזה אשר יחל ליפול ונפל מהם רב, אז אנחנו ננצח אותו. אם היינו מתאמצים בתורה במצוות, רעה תבוא עליהם לזרע עמלק, עד כלותם אותם ובא לציון גואל. אמן ואמן. שמע איזה משפטים, הוסיף הרב חידה ואומר, חוץ מזה, הרי יש לנו עוד נשק. מה? ומה גם תוספת לדבר, אשר רוב ישראל, כמעט כל בית בישראל, מרבים צדקה ביום הזה עם עמלי תורה, עם עניים, נותנים כל אחד בעין יפה, נותן את המתנות לאביונים, אשריך ישראל, אומר הרב חידה, תבדוק כל קהילה וקהילה, בכל מקום ומקום, ביום הזה נותנים בעין יפה, מאות נתונים למצוות, והוא אשר דיברתי, עכשיו אומר, זה חוזר למה שדיברנו מקודם, כי בכוח מעשה הצדקה, אשר היא הייתה אם לכל טובה, צדקה, המצווה הזו נפלאה בכל מכל כל, העריכו בספרים על מעלת המצווה הזו, שהיא מחפרת כל עוון, אין אדם מעני מן הצדקה, אדרבה מתווסף לו, יש מפזר ונוסף עוד וכו' וכו', ויש בכוחה לבטל גזרות רעות,
כוח הצדקה, מעביר תורה הגזרה, ולהחיש תשועתנו, שנזכה לישועה לאלתר, ובכוח עבודתנו לשם יתברך היום. אין ספק, עוד פעם חוזר, ודאי אצל הרב חידה בליבו התאור היה דבר ודאי ברור, בלי ספק, שהייתה מפלת עמלק גמורה, ויפרי ישע גאולה שלמה. אז אם אנחנו נאמץ את הדבר הזה, הן עסק התורה, והן מצווה צדקה, לעשות את המצווה בשמחה, בקדושה, כמו שצריך, אשרנו ואשרי חלקנו. והבאנו אז בשיעור, מה שיש קבלה נפלאה, כותב את זה רבנו החתם סופר בדרשה, קיבלתי מהרבי מנדל לליג, היה מגדולי הרבנים בפרנקפורט לפני 200 שנה, שקיבל מהגאון בעל שב יעקב, היה הרב של פרנקפורט בזמנו, ירושלים דאשכנז, שהעוסק בתורה בין מגילה דה לילה למגילה דה יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. איפה שמענו כזו הבטחה? אדם שיהיה לומד בתורה בין מקרא מקרא דה לילה למקרא דה יום, אשרה ואשרה חלקו, ונזכה כולנו לגאולה שלמה. מחילה מכבודכם, אני מוכרח להפסיק, אני פשוט לא מרגיש טוב. בעזרת השם נזכה כולנו לגאולה שלמה, לבשורות טובות, וכן ירצו ונאמר אמן. כל טוב, מחילה. מישהו שימשיך.